שנת 2011 הייתה עת לזריחת מחאות חברתיות והתעררות הציבור הישראלי אשר דרש צדק חברתי. מנגד, הממשלה קידמה יותר מאי פעם הצעות חוק המגבילות את חופש הביטוי ופוגעות בדמוקרטיה באופן קשה. ביום שישי, התשיעי בדצמבר, יצאו ארגוני זכויות אדם לרחוב כדי להזכיר לממשלה כי זכויות אדם בישראל פגיעות יותר מתמיד. כל פגיעה בעמותות וארגונים והשתקה של ארגונים היא לא מקובלת עלינו, כי אם אני אשתוק היום כי זה לא נוגע אליי, מחר זה גם יגיע אלינו. וכולנו צריכים ביחד, כל קהילת זכויות האדם, להתאגד יחד ולהילחם בתופעות כאלה. אני חושב שבסך הכל אנחנו רואים בשנים האחרונות מאמצים עילאיים של הממשלה, בעיקר של הממשלה הנוכחית, לחסום ולצמצם את המרווח של החברה האזרחית לפעולה בישראל. והתפקיד שלנו הוא בגדול, לדעתי, להמשיך ולעשות את מה שאנחנו עושים. הם כועסים אלינו כי אנחנו מדברים על הכיבוש, ולכן צריך להמשיך לדבר על הכיבוש, צריך להמשיך ולספר מה קורה בשטחים. די לכיבוש! די לכיבוש! די לכיבוש! די לכיבוש! למרות הניסיון של הממשלה לפגוע באופן מאוד מאוד ברור דרך יוזמות חקיקה במרחב הדמוקרטי שנמצא פחות או יותר בישראל, אז אנחנו רואים פגיעה נוספת הולכת וגוברת, וניסיון להפריד את הציבור הערבי מהציבור היהודי, כאילו מדובר בפוליטיקה נפרדת ליהודים ולערבים. אנחנו מגיעים לכאן עם סיסמה משותפת של יהודים וערבים מסרבים להיות אויבים, וביחד נגד על המרחב הדמוקרטי. לגבי המרחב הדמוקרטי בתל אביב יפו, יש בעיה שיש לנו ראש עירייה שהוא תופס את עצמו כראש עירייה של העשירים, וראש עירייה שרוצה להפוך את תל אביב יפו לעיר לעשירים מלבד. אנחנו רואים את זה במדיניות הדיור שלו, אנחנו רואים את זה אפילו במקום שבו הוא רוצה לגבות כסף על ההפגנות בכיכר רבין. זאת אומרת, לכל דבר יש כאן מחיר, והדבר הזה בעצם גורם לזה שמי שאין לו, לא יכול להשתמש במרחב הדמוקרטי. זה מאבק שאנחנו מנהלים אותו גם בתל אביב יפו. במצעד הפגינו כ-135 עמותות וארגוני זכויות אדם מגוונים, המייצגים קבוצות שונות באוכלוסייה הישראלית. יש הרבה זכויות אדם וזכויות בכלל אזרח שנמנעות מאנשים טרנסג'נדרים. זה יכול להתחיל באפליה בדיור, באפליה בתעסוקה, בסעיף המין שנמצא בתעודת זהות בניגוד לאיך שאנחנו מופיעים. סעיף המין שלי בתעודת זהות מופיע כנקבה. אני יכול לקחת כדוגמה למשל את המאגר הביומטרי, שזה משהו שיכול לגרום למידע עלינו, מידע אישי ורפואי, באמת לדלוף החוצה למקומות שאנחנו לא מעוניינים בכך. כשאני הולך למקומות כדי לקבל שירות ממקומות כמו משרד הפנים או כל מקום אחר, אני לא בהכרח רוצה שידעו שפעם הייתי אישה, כיוון שזה יחשוף אותי לאפליה ואולי אפילו לאלימות. אנחנו פעילים לזכויות בעלי חיים, באנו בעצם להזכיר את הזכויות של הקבוצה אולי המדוקדקת ביותר שיש היום, שאלה בעלי החיים, ובעצם אין להם את היכולת לבוא לכאן ולהיאבק על הזכויות שלהם. דרישה לזכויות לכל אדם באשר הוא, קשורה יד ביד לקריאה לשוויון זכויות לכל פרט באשר הוא, ללא הבדל גזע, דת, לאום ומין ביולוגי. יש גם אנשים שהם לא אזרחים ישראלים ולא תושבים ישראלים אלא זרים, בין אם הם הגיעו שלא כחוק ובין אם הם הגיעו כחוק והאשרה שלהם פקעה, וגם אם הם פה כחוק וכדין, עדיין יש הרבה מאוד עניינים שבהם הם מופלים לרעה, גם בסטנדרטים בינלאומיים וגם במישור הכי פשוט של להסתכל ולראות שיש פה בן אדם, ולאדם יש זכויות מעצם זה שהוא בן אדם, לפני שהוא אזרח ולפני שהוא תושב, יש לו אשרה לעבוד או לא לעבוד. מצד זכויות האדם מציין את מגילת זכויות האדם שהתקבלה באום ב-10 בדצמבר 48. הסעיף 13 בהצהרה הזאת עצמה קובע שלכל אדם יש זכות לעזוב באופן חופשי את הארץ שלו ולחזור אליה. במצד זכויות האדם בישראל כבר שנים מדברים על זכויות של הרבה מאוד קבוצות, ואכן לכולם באמת יש זכויות. כולל פליטים, למשל בישראל מציינים הרבה את הפליטים האפריקאים שנמצאים פה, אבל אף פעם לא מדברים בכלל על הפליטים שבעצם ישראל גרמה בעצם הקמתה בסילוק הפליטים הפלסטינים להקים מדינה יהודית רק ליהודים, ובאמצעות בעצם הכירת הפלסטינים מכאן. ואנחנו בעד זכות השיבה ורצינו להביא את הזכות הזאת, גם את הזכות הזאת שהיא אחת מהזכויות במגילת זכויות האדם, למצעד הזה. באנו היום עם כל האנשים כי לשתף היהודים והערבים להביע שאנחנו סובלים מהרבה דברים במדינה, ולאמור לממשלה ולכל האנשים החשובים במדינה שאנחנו סובלים והם יעשו לנו את הטוב.
אנחנו רוצים שוויון בין כל האנשים, די להרוג, די למלחמות, די לכל הדברים הרעים, רוצים שוויון, רוצים חיים טובים, יש שוויון בין כל האנשים, ערבים ויהודים, וזה המסר שלנו. מה שאפיין מחאות מסוג זה בתקופה האחרונה, הייתה כמות האנשים המתגייסים למטרה. מספר המפגינים סוכה רבות בכל ערוצי התקשורת. אך אם במאבק החברתי השתתפו כמאות אלפי בני אדם, למה במצעד זכויות האדם השתתפו רק אלפי? הרי מהי חברה דמוקרטית מבלי בני אדם השווים בזכויותם?